במלך, נדפוק לו בראש. אחת, שתיים, שלוש, כמו ברומא, כמו בפריז, כמו באמריקה. אלי, איפה אנחנו? אנחנו בטרבלינקה. בטרבלינקה, תנחשו באיזה חלק אנחנו. בוא נעשה להם בלגן, בוא נפוך את הבחן. אפילו אם תגידי, זה לא כדאי. אפילו אם תגידי, נדפוק את הבהיר, נדפוק את הראש חזק בקיר. ניקח כדור, ניקח משקה, ניקח זריקה, כמו באמריקה. נדפוק את הנסיכה, זה עולה. הנה הכינרת, הגענו לים, איזה כיף, יש פה גם בריכה, וחשוב לדעת לשחות. וקדימה, קוקו נתאמן על יבש ואחר כך על רטוב, קדימה, ו... יופי, תמשיכו, מעולה. יפה מאוד, הנה כל האנשים האלה כבר למדו. נפתחות מעל הכל. ניתן לילד שיושב מול המסך, ניתן לו קצת כסף, נגיד שזה כך, כמו באמריקה, כמו באמריקה. אבל את רוצה לנסוע לפריה, בלעדיי. רוצה לנסוע לפריה בשבת. רוצה לנסוע לטבריה. אתה כבר בטלוויזיה? מה? נחי, בשקט. איזה יופי, איפה כולם? איפה מה? איפה כל הילדים? הילדים? ילדים? כן. איזה יופי, שם הם ישנים? אני רואה טלוויזיה.